למה אתה מניח תפילין? אתה מניח כל בוקר תפילין, למה? לא יודע, כי אבא שלי הניח לי בבר מצווה. למה אתה מניח תפילין? לא, כי כולם בבית כנסת מניחים. מה אתה רוצה שאני אבוא בלי? אני אהיה חריג. למה אתה מניח תפילין? כשבן אדם מבין למה הוא מניח תפילין, המצווה שלו הופכת להיות שונה לחלוטין. אנחנו מניחים תפילין של יד כנגד הלב, צד שמאל. כי אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לשעבד את הלב שלנו, את התאוות ואת היצרים ואת התשוקות, לשעבד אותם לכבודך יתברך. ולמה אני שם את התפילין על הראש? כדי לשעבד את המחשבות שלי, שיהיו קדושות, שיהיו טהורות יותר, מחשבות שאני אוכל לכוון אותם לתועלת עבודתו יתברך. אז פתאום אתה מניח תפילין, יש פה משמעות שונה. יש אחד שמניח ויש לידו אחד אחר שהניח, שניהם קיימו את המצווה. אבל אין מה להשוות בין מי שמקיים את המצווה כדי לעשות את רצון הבורא, לבין מי שהניח תפילין כי הוא רגיל להניח את התפילין. למה אתה שומר שבת? למה אתה שומר שבת? אז זאת אומרת, גדלתי ככה, אני שומר שבת, אבא שלי שומר שבת, דוד שלי, אח שלי, כולם שומרים שבת. למה שאני לא אשמור שבת? זו לא תשובה. למה אתה שומר שבת? כי לא יודע, כי נחמד כזה, כי כולם בבית כנסת באים ויש לך דודי ואווירה טובה וחבל לוותר. זה לא סיבה לשמור שבת. אדם צריך לדעת למה אני שומר שבת. למה אני שומר שבת? כי אני ביום שבת אני מרים דגל. שבת זה להרים דגל. למה שמים דגלים על רכבים? כשאתה מניף דגל, יש לך אמירה, אתה אומר משהו, אתה בא להביע משהו. שאנחנו ביום השבת שובתים, אנחנו מניפים דגל. אני מאמין בבורא עולם. אני מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אני מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במשך 6 ימים, וביום השביעי הוא שבת. בגלל זה אני ביום השביעי, גם אני שובת. זה הרמת דגל של אמונה. ושבן אדם מבין את המשמעות,